כן, הבוקר התבקשנו על ידי הרב גדעון, אם אפשר לבוא, לדבר ב-12:15. השתדלנו להגיע כמה שאפשר, מוקדם. הפרשה שלנו, פרשת כי תבוא, יש בה כמה נושאים. תחליף פרק ג', ביקורים ג'. כן, אין מים אל התורה, בסדר גמור. והיה כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה וירשתה וישבת בה. התורה מתחילה בעניין הזה של הביקורים. החינוך תמיד מביא טעמי המצוות. מה העניין הזה במצווה הזאת, מה שלא ראינו בכל המצוות? כמו שמתארת המשנה בביקורים, כל כך עושים לזה חשיבות. אז אחד מההסברים נאמרו בזה כמה טעמים, למה צריכים להביא את הביקורים. פה בענייני הבאת הביקורים, פה מביא מה שכולם, כל אחד אומר איזה טעם, אבל פה הוא מסכם את הטעמים. כדאי לדעת מה העניין הזה של הביקורים. אז טעם ראשון, הוא אומר, האדם בדרך כלל שמחכה לעונה של הדבר, אז הוא מחכה עד שיבוא הפרי הראשון, ולכן מברכים שהחיינו, שהגיע לזמן הזה ונהנה מזה. אז כדי לשבור את התאוות, אומרים לו, אדוני, הפרי הראשון לא מגיע לך, תיתן, תעשה על זה גמי, ותעלה אותו לבית המקדש. טעם שני, הכרת הטוב. אני אומר לכם בקיצור, הוא מעריך בעניין להסביר כל דבר. אז הטעם השני זה הכרת הטוב. טעם שלישי, זה הביטחון בהשם. לפעמים, האדם שיש לו כל כוף, יש לו שדה והכל, וישמן ישורון ויבעט. אז האדם מרגיש, ברגע שיש לו את כל הדברים האלה מסביבו ולא חסר כלום, מרגיש, נכנס בליבו תאווה ומרידה כביכול בשם, מרגיש שכוחי עשה את הבידי, עשו את החיל הזה. לכן אומרים לו, אדוני, כדי שלא תרגיש שאתה בעלים, אלא הכל תלוי בשם, אתה צריך להביא את הפרי הראשון להשם. רביעי, הטעם הרביעי זה הענבה, כדי שהאדם ירגיש בענבה. הוא מעריך להסביר את כל הטעמים האלה, אבל זה הנקודות. מה שעלינו לדבר, אז המשנה בביקורים אומרת, איך היה אדם יודע, כיצד? יורד אדם בתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה. אשכול שביקר, רימון שביקר, כושר ובגמי, ואומר, הרי אלו ביקורים. מה שכולם מקשים פה, למה המשנה מתחילה בתאנה? תאנה שביקרה. הרי לפי הסדר של שבעת המינים, ארץ חיטה וסעורה, גפן, תאנה ורימון. אז היה צריך להתחיל באשכול שביקר. למה התחיל בתאנה המשנה? כל אחד בזמן אחר. אצל הענבים כולם בבת אחד. נו, אז מה יש? אז מה? בשביל זה להקדים? אתה מתחיל קצת, אבל חסר תבלין. מה? מבשיל התאנה. הפוך, אבל הקדימה אותה. לא, התאנה זה לא יודע. ולא שהקדימה, זה אחר לעשות. אז למה הקדים תאנה עוד פעם? מה כבודו אומר? כן. נו, זה לא מספיק לטעם שיקדימו את זה. נו, מה? חלק מהתאנים שיהיו בקיץ, אני גם בחורף. נו. אם יקדים על
או, אז זהו, יפה, בשני מילים. בגלל שהתאנה מקדימה להתבשל לפני האשכול הענבים. לכן הקדימה. המשנה הולכת לפי ההקדמה של הבישול. מה התבשל קודם? זה התאנה, לכן התאנה. עכשיו, למה המשנה, עוד קושייה, למה המשנה עכשיו דווקא אמרה לנו את השלושה האלה, למה, מה העניין דווקא? מה עם זיתים? מה עם ענבים? זיתים ותמרים? כתוב, אשכול, אני עוד פעם קורא, אדם יורד בתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר. מה עם ענבים? מה עם, סליחה, מה עם... תמרים וזיתים. תמרים וזיתים. לא כתוב תמרים וזיתים. מה איתם? הרי הם משבעת המינים. למה המשנה נקטה דווקא שלושה אלה? חלק מהם זה משהו שמרדים לו, רק את הרימון, את השאר. לא, לכן זה משהו בלשמית. יפה מאוד. רבותיי. הרבה מהמשך חוכמה וכמה מהספרים שכותבים שכיוון שבאו בשם האריזה, ככה מביא שמה בספר משך חוכמה, שכיוון שזה בא לתקן את העניין הזה של חטא העגל, אז לכן חטא המרגלים, סליחה, חטא המרגלים, לכן הביאו דווקא את השלושה האלה, דווקא כדי לתקן את זה, את מה שעשו המרגלים. רק אולי כדאי להוסיף על השאלה הראשונה, למה התחלנו בתאנה ולא באשכול ענבים? אז פה הבאנו כמה טעמים בעניין הזה. יש פה בעל התורים גם שואל את השאלה הזאת, למה הקדמנו את העניין הזה של תאנה לפני האשכול ענבים? איפה הוא שואל את זה? בפרשת חוקת. שם כתוב, אני קורא לכם מה שכתוב שם. אם אפשר לקבל במדבר, פשוט שם כדאי שאני אקרא את בעל התורים. במדבר, ספר במדבר, שם פרשת חוקת כתוב, למה הבאתנו אל ארץ לא חיתן, לא מקום, זרע, תאנה ורימון. אז בעל התורים שואל בעצמו, למה הקדים לנו הפסוק, יש בעל התורים בזה? לא, אני צריך בעל התורים. כן. במדבר, כן, הוא שואל את השאלה הזאת, למה הקדים לנו את התאנה לפני הענבים שהם כותבים בפסוק? ככה הוא שואל. כדאי, אני רוצה לקרוא בפנים את ההסבר, מה העניין בזה, למה הקדים? טוב, נלך לפי הסדר, יביא לנו, כן. פרשת חוקת. כן, ולמה העליתנו ממצרים להביא אותנו למקום הרע הזה? לא מקום זרע, תאנה וגפן ורימון. אז הוא הקדים את התאנה, שואל בעל התורים, הרי זה לא הסדר בפסוק. קודם כל גפן, הוא אומר ככה,
ולהלן יקדים גפן, דכתיב ארת חיטה ושעורה גפן תהנה ורימון, אלא שבכל מקום יקדים גפן, דכתיב איש תחת גפנו ותחת תהנתו. וכאן יקדים תהנה משום דסליק מפרה, פרה עגלה ערופה, רמז למה שאמרו, בירום שם עצה תהנה. מה הוא אומר? איך לוקחים? הרי בסוף פרשה שעברה דיברנו על עגלה ערופה, אז הוא אומר לך, כבן שמח את זה לעגלה ערופה, איך היו עושים? איך, הרי כתוב שלוקחים שפוד ותוקעים את זה ומריבים ואחר כך שורפים את זה. איזה עד זה היה? הוא אומר לך תהנה. אומר, רמז למה שאמרו, ביררו משם עצי תהנה. אז כיוון שלוקחים את העצי תהנה, אז לכן התחיל בתהנה. זה כיוון שיש סמוכים לעניין. ככה זה בעל התורים. השאלה שנשאלת עכשיו, רבותיי, למה לא הביאו זיתים ותמרים? נכון שאנחנו מביאים את השלושה האלה כדי לתקן, אבל למה לא הביאו המרגלים זיתים ותמרים? מה אתם אומרים? כתוב בפירוש רעיינים ימי ביקורי ענבים, אבל את הזיתים והתמרים הם יותר מאוחר מגיעים, מדובר בסוכות, והם היו בסך הכל... יפה מאוד, רבותיי. זיתים, משך חוכמה, כותב גם כן את זה, הוא אומר כיוון שהתמרים והזיתים הם יותר מאוחרים, אז לא היה שיביאו את זה. מה יביאו? יביאו בוסר? לא, הם רצו להראות... יביאו כמה אנשים, זה משהו בין, זה לא כל הרעים זה כל יום. שמה? העוצמה של הערבים שהביאו, זה... לא, אבל התורה משבחת את שבעת המינים, גם זיתים, כתוב, והם היו גדולים מאוד, היו צריכים להביא את זה. נכון שזה יותר בולט. הם יביאו גם רימון, הרימון הוא גם יותר מיוחד. הרימון בטח שיש, לא, אתה לא... אתה מתי המרגלים יצאו? בכ"ט בסיוון, מתי חזרו? י"ז בתמוז. לא, בתשעה באב, ערב תשעה באב, לא היה לך רימונים? היה לך רימונים בשוק, בטח שיש רימונים. מה? הרימונים נמצא. לא, זיתים מתי נמצא? אתה תראה רק אחרי סוכות, עדיין. מתי המסק של הזיתים? מתי עושים את ה... אחרי סוכות. נו, זה רק, כנראה שזה לא שכיח, לא מצוי. מה? גם התמרים אחרי זה. גם התמרים, אותו דבר. מה ראיה שתמרים זה אחרי סוכות? מה ראיה? אתה רואה שהאדם שרוצה לברך שהחיינו מביא תמרים צהובים ותולה בסוכה. זאת אומרת, רק מתחיל. מה שיש בשוק היום, זה לא מדבר, זה לא אומר כלום, כי זה יכול להיות משנה שעברה. היום אפשר לשמור הכל. אבל העניין... מה? בגלל שאפשר לשמור אותם במקפיא היום. נכון. אבל לקחת חדש כדי לברך שהחיינו, זה רק מה שגדל באותה שנה. מה? רק הצהובים. רק הצהובים, נכון. אבל אלה לא היו, ולכן לא הביאו. רבותיי, אולי קצת נקדיש לגבי שבעת המינים. העניין השבח של שבעת המינים. התורה אומרת, ארץ חיטה ושעורה, גפן, תהנה ורימון. ארץ, זית, שמן ודבש. למה התורה, כולם שואלים, למה התורה צריכה לחלק, לכתוב לנו ארץ, זית, שמן ודבש? כל מה שקרוב לארץ זה המקודם. אז יכתוב לך, חיטה ושעורה, גפן, לפי סדר, חיטה ושעורה, גפן, זיתים, תמרים וענבים. ככה, בלי ארץ. אם אתה בא,
למה התורה צריכה לבוא ככה, כמו שאומרים מאחורי האוזן, לעשות סיבוב? בלי לכתוב ארץ, כן, מה? שמה? לא, לא הבנתי, החכם, תחזור, חכם יוסף. עשיתי להתמרים על הרגלים רדיו. לא שתפו בריבורים. משך חוכמה עומד על השאלה הזאת ואומר, לא יודע אם אתה מתכוון לזה, הוא אומר לך, למה כתבה ארץ? כדי להבדיל אותם, הרי התורה שמה כותבת, אשר לא כארץ מצרים, שלא היה זיתים ותמרים. בא לכתוב לך ארץ שבמצרים לא היה, אבל בארץ ישראל כן היה. בא לתת לך חשיבות, חכם יוסף, בא לתת לך חשיבות לזיתים ולתמרים, שהם, שבארץ ישראל יש. הרי מה שבח של ארץ ישראל? ארץ ישראל כולה מלאה את כל שבעת המינים, בכל הארצות, לא. מה שיש פה, יש ארצות שיש להם זיתים, אין להם... באירופה אין תמרים בכלל. או, למה? כי הם צריכים חום. איפה גודלים התמרים? בדרך כלל בבקעת הירדן. אתם רואים שבבקעת הירדן מי שיורד, מי יריחו עד לבית שאן, הכל תמרים. עיר התמרים אומרים, למה הם צריכים חום? אבל ארץ ישראל יש בתי נערים, ברוך השם, כל הפירות של שבעת המינים יש. מה שמביאים מטורקיה זה דברים אחרים, אבל ארץ ישראל היא משופעת בשבעת המינים. בתוך שנה אתה יכול למצוא את כל שבעת המינים, זה השבח של ארץ ישראל. אז למה התורה כתבה עכשיו זית, שמן ודבש? למה התורה צריכה לפרש לי שמהזיתים יוצא שמן? מה, אני לא יודע? למה התורה לא כותבת מענבים יוצא יין? למה התורה כותבת מתמרים יוצא דבש? למה התורה צריכה לפרט לי את זה? רבותיי, פעם הבאנו את הקושייה הזאת בשם המהרש"א, כדאי לראות את המהרש"א בסוף הוריות. הגמרא שמה מדברת על שבח ארץ ישראל. ושם הגמרא אומרת שיש קצת איזה בעיה בזיתים שהם משכחים. אומר לך המהרש"א, אם האדם יבוא וישאל אותך מה התורה מספרת לנו על שבח ארץ ישראל, הנה הזיתים הם לא בסדר גמור. זיתים מה? משכחים. כן, הזיתים משכח, בן מפקח. אומר המהרש"א, לכן התורה כתבה זה שמן. אל תסתכל על הזיתים, תסתכל מה השמן. השמן מחזיר לימוד של 40, של 70 שנה שהאדם שוכח. למה? כי התורה מפארת שבעת המינים, ארץ זה חיטה וסעורה, גפן תאנה ורימון. אז לכאורה יבוא מישהו יגיד לך, זיתים זה שבח? זיתים משכחים. לכן התורה כתבה, לא, אל תסתכל על הזיתים, אלא על מה שיוצא מזיתים. אחד שאל, כשדיברנו על זה, אחד קם ושאל, אז למה התורה כתבה דבש? למה לא כתבה תמרים? משמע כאילו התמרים לא בסדר. אז למה לא כתבה תמרים? אם אנחנו נלך בקושיה של המהרש"א, אז הביא לי איזה ספר, אותו אדם ששאל, אמר, בגלל שדיברת על שבעת המינים, אני מביא לך איזה ספר, קוראים לו כוסי רוויה, לא הבאתי אותו, הכנתי אותו ולא הבאתי אותו מרוב קצת מהמהירות. שם הוא מביא את השאלה הזאת, אבל הוא אומר שגם תמרים יותר מדי לאכול, זה לא בריא. איפה מצאנו? הגמרא בתענית, עולה ירד לבבל. התחיל להגיד להם, תראו, דרש להם. אמר להם, תראו, למה אתם לא הרבה באים לשיעורים ויושבים ולומדים? מה תגידו? פרנסה? מה העניין בפרנסה? יש לכם תמרים, תמרים מזינים. אפילו אם אדם רעב, אם יאכל תמרים, הוא שבע, עושים טוב וזה. אז למה אתם לא זה? אמרו ביניהם, תדעו לכם, מי שלוקח את עולה לבית, לא יביא לו ארוחה ככה, שינה מכל מיני מטעמים, יביא לו רק צלחת של תמרים. דיבר על תמרים שיש בשפע, נביא לו רק תמרים. מה קורה שאדם אוכל הרבה תמרים? משתלשל.
זה הרמב״ם כותב בהלכות דעות, דברים, אחד מהדברים שמשלשלים, אדם שיש לו עצירות זה טוב לאכול תמרים. התמרים הם זה. כל הלילה היה לו כאבי בטן, היה זה, אמר, כנראה שדיברתי עליהם, לכן קרה לי מה שקרה לי. בבוקר קם דפק על הבימה ואמר, רבותיי, אני חוזר ואני דווקא משבח אתכם. אפילו שאתם אוכלים, יש לכם הרבה תמרים, ועם כל הכאבים שיש לכם, אתם באים ויושבים כמה שאתם יכולים. זאת אומרת, שגם תמרים יותר מדי לאכול, זה לא בריא. למה צריכים להבין, למה במי שאוכל זיתים משקח? מה הסגולה בזה? מה הסגולה שזית משקח? מה אתם אומרים? למה הטבע של הזית לשקח? אומר רבנו בחיה בפרשת וישלח דווקא. הוא מדבר פה לאיזה עניין, מכניס את זה. ועוד ידוע, בכל האילנות יש להם, כשיחתוך אותו, יש לו לב. אבל אילן הזית אין לו לב. ואולי מפני זה טבע הפרי משקח התלמוד ומטמטם הלב, כמו שהזכירו רבותינו ז"ל בזית. הבנתם מה הוא כותב פה? בדרך כלל צריך לבדוק את זה. אדם שחותך בפנים את הגזע בעץ, אין לב. למשל לולב, איך מוצאים? זה הלולב, זה הלב של התמרים, של הדקל. אז לכל עת יש לו את הלב שלו, אבל בזית אומר אין לו לב. אדם שאין לו לב, איך הוא יזכור? זה רבנו מחי, חכם רחמים, כדאי לדעת, ישאלו אותך, למה זית משקח? מה העניין בזה? זה סגולי, למה סגולי? אבל הוא אומר, אולי הטעם בגלל שאין לו לב. אדם, מה? כל עת שאתה פותח אותו, יש לו את הלב שלו, למשל תמרים, דקל, אתה לוקח דקל, איך מביאים לולבים? זה הלב של הדקל. כל עת יש לו את הלב, אתה רואה את המהות שלו, של העת. הוא אומר לך, זית, אתה פותח אותו, אין לו, אתה תראה חלל בתוכו, אין לו לב, אין לו לב. הוא אומר, אדם שאין לו לב, אז מה יזכור? בלי לב, אפשר לזכור לימוד, אי אפשר לזכור. אבל זה כדאי לדעת למה, למה... הוא לא יכול להחיל בלב. מה? אולי יש לו לב והלב לא מתפקד. בוא נאמר שהלב הוא כולו במצב חולי. אבל העיקר, בלי לב, אומרים... בן אדם שעושה, רגע, בן אדם שעושה זה משהו ומתנקם את זה, אתה אומר לו, אין לו לב, נו, אין לו לב, אז איך הוא חי? ולהכוונה, הלב שלו לא פועל, כאילו נמצא הלב, אבל הלב הוא לא עושה שום תפקיד. רבותיי, תמרים, מי שאוכל תמרים, הביא רש"י בכתובות דף דף יוד, למטה, ברש"י למטה אומר, אדם שיש לו דאגות, שיוכל תמרים. למה? התמרים מעבירים את הדאגה מהאדם. ככה רש"י בכתובות דף יוד, ממש ברש"י האחרון. ברש"י האחרון, זה מעלת התמרים. כל פרי יש לו את המעלה שלו. כמו שענבי, מה? גם כשזמן יותר גאוני, שמה? כשזיתים אומר, אפשר לבוא לדבר, מה? כן. ובגלל זה, לא בגלל שאין לבן. אבל רגע, זיתים, אבל זיתים אתה לא אוכל... רגע, זיתים אתה לא אוכל זיתים? לא, כשאתה רוצה את הכבוש, אתה לא יכול לאכול את זה. למה? יש הרבה אוהבים, תדע לך, יש הרבה. כתוב הרגיל בזיתים. אדם שלוקח זיתים, יש אנשים שחולים על זיתים, אוכלים הרבה זיתים. גם תמרים, התמרים רק יותר מדי, זה לא זה. אבל הוא אומר לך, העיקרון שלנו, למה זית הוא משקח? סתם לדעת משבעת המינים, כל פרי יש לו את המעלה שלו, יש לו את החיסרון שלו. אבל הוא אומר לך פה כדי לדעת את זה, ברגע שמדברים על שבעת המינים, אז אנחנו צריכים לדעת את העניין הזה של שבעת המינים. כן. מה יש? נכון, שמן, אבל אז לכן, אומר המהרש"א, לכן התורה כתבה, זה שמן. אל תסתכל על הזיתים, כי באמת הזיתים הם משקחים, אלא מה יוצא מהזיתים, זה השבח של ארץ ישראל. ככה
ככה שם כותב המהרש"א באוריות י"ג. טוב. גם על תמר כתוב שלא יהיה לו דאגות. כן. אומרים, המילה תמר זה צם מר. כאילו נגמר ה... מרירו, יפה מאוד. הרב גדעון, כל הכבוד לך. כן, יפה מאוד. הבנתם מה אומר? ראיה לרש"י, כדאי תראו דף י' בכתובות, רש"י אחרון בעמוד ב' הוא אומר את זה, תמרים, סגולה שלהם לעבר דאגות. אדם שהוא קצת יש לו דאגות, אומרים שכל בוקר יאכל שני תמרים, זה עושה לו מצב רוח טוב, מעביר לו את הדאגות ואת הכל. טוב. עוד נקודה אחת, רבותיי. אבל למה השמן מפקח זה לא אמרת אותו? מה? למה שמן? הסגולה של שמן? למה מפקח? לא יודע, אתה תחפש לנו טעם למה זה מפקח. אנחנו דיברנו עכשיו על זיתים, למה הזית משקח? בסדר גמור. חומר למחשבה, מי שידע, אם מי יראה באיזה ספר. תמר, כשאומרים תם, אמר. זה מה שהוא אמר עכשיו. זה מה שהוא אמר, כן. תם, המרירות תמה, כן, יפה מאוד, כן. כיוונתם, שניכם כיוונתם, כן, אתה היית עסוק איתי, אז ככה לא שמת לב, כן, כן, כן. אז זה המעלה של שבעת המינים. טוב, רבותיי, נחזור לעוד נקודה על שבעת המינים. המשנה מתארת לנו, גם הרמב״ם מביא בהלכות ביקורים, מה היה? למה התורה נתנה לזה חשיבות כל כך גדולה, שהיו לוקחים את השור, ומקשטים אותו, מביאים את כל הביקורים והולכים מעיר לעיר ולנים לרחובה של העיר ועושים מזה כל כך הרבה רעש, מה שבתפילין לא עושים דברים כאלה, בסדר? אנחנו עושים ספר תורה, עושים קצת זה, אבל ביקורים עבר את כל המצוות שאנחנו מתייחסים אליהם, למה? אז כתוב בספרים שהעניין הזה של הביקורים כיוון שהיו עושים, היו מגיעים לבית המקדש, היו שומעים בת קול כשם שעיוותם השנה, כך תזכו לשנה הבאה. זאת אומרת, באף מצווה אין הבטחה של הדבר, אין את הסגולה הזאת לשנה הבאה גם כן להביא ביקורים ולעלות לירושלים. אבל באהבת הביקורים יש את העניין הזה. אז ברגע שאדם שומע הבטחה כזאת, מי לא יעזוב? הרי באים אפילו מכל מיני מקומות רחוקים ובאים ועושים מזה זה. ולא רק זה, קמים, זה המצווה היחידה שקמים כל בעלי מלאכה, אסור לאדם שעובד להפסיק עבודה שלו בשביל לקום ולהדר כל מיני מצוות. אבל בעניין של הביקורים כתוב כל בעלי המקצועות היו מפסיקים ועובדים. ועומדים לפני מי שמביא. למה? כדי למה כיוון להחשיב את המצווה הזאת. ברגע שאדם שומע את הדברים האלה, אז האדם יש לו את הערכה לדבר. מצאנו בגמרא בתענית עוד אחד שהיה שומע כל יום בת קול. מי זה? מי יודע את זה? רחמים. איזה סיפור בגמרא מובא שהאדם היה שומע כל יום בת קול. היה אחד שהיה שומע ערב שבת, והיה אחד רק מיום הכיפורים. אבא אומנה. הנה חכם, גדעון אמר, רבי אומנה. אבא אומנה היה, כידוע כולם, איך שהוא היה מתנהג בלהקיז דם, והיה שומר צניעות כמה שאפשר, יצא בת קול והייתה אומרת, מזומן הוא לחיי העולם הבא, כל יום, כל יום. שמה אביי היה כל יום שישי, רבה כל ערב כיפור. זאת אומרת, לשמוע דבר כזה, זה חשיבות. ברגע שנתנו לזה חשיבות, לכן עשו מזה טקס ולהביא ולעלות לירושלים ולאבד זמן ולזה, לתת לערך של המצווה. עוד נקודה רבותיי שכדאי לנו לדעת מהפרשה, יש מי רוצה הבטחה לאריך ימים, אריכות ימים? חוץ ממה שכתוב בתורה, אבל מפרשת השבוע. יש החתם סופר, כותב, אומר, אדם שרוצה לחיות
אז כתוב, ותרחה השם לטובה בפרי בטניך. שואל, מה הקשר פרי הבטן שזה הוא צריך להשאיר אותך? הוא צריך להשאיר אותך כי יש לך חיים ארוכים, כי הוא הקציב לו מה לחיות. למה הוא תלה את זה בפרי בטניך? אבא, תעזור לי. אבא, אני צריך ככה. אני צריך ככה שישמח. אל יקוץ בדבר. הוא אומר, ברגע שאדם צריכים לו, אז ברוך הוא נותן אריכות ימים. זה אומר, זה מה שהתורה אומרת. בפרי בטנך, למה אתה צריך להיות, לתת לך חיים ארוכים? כי הילדים שלך צריכים אותך. פרי בטן, ייוולד. מי מגדל אותו? האמא, האבא. ברגע שהאדם מקבל את ההבטחה הזאת, אז אל ימאס שמבקשים. גבאי צדקה, גבאי, זה, יש עליו את כל הטרחה. לפעמים הוא אומר, וואי, כל העבודה נשארת, לא יקוץ בדבר, אלא הפוך. יגיד, בזכות זה אני חי, הקדוש ברוך הוא נותן לי חיות. למה אני צריך לסדר את בית המדרש, אני צריך לעשות כך, אני צריך לעשות קניות, אני צריך לסדר כל מיני דברים. אז האדם אומר החתם סופר, יש לך הבטחה מבורא עולם שהקדוש ברוך הוא ייתן לך חיים ארוכים. היה אחד, איזה גבאי אחד, שהיה מטפל בבית כנסת. והנה הוא הגיע למצב שהוא כבר לא יכול לעשות. האדם כבר, אתם יודעים, מגיע לגיל שאומר, זהו, מצאתי את עצמי, גמרנו, אני כבר לא יכול. בא לרב ולא רבי, שמע. תראה, את העבודה אני בקושי עושה. אולי כדאי לבחור מישהו אחר שהוא יטפל בסעודה השלישית, בבית כנסת, בכל הענייני בית כנסת. אמר לו הרב, אתה רוצה חיים ארוכים? אני מציע לך, תמשיך. אומר לו הרב, אבל אני צריך ללכת לקופת חולים, אני צריך את זה, אני התבגרתי. אתם יודעים, אדם מבוגר צריך קצת יותר כן, לחזק את גופו. אומר לו, תדע לך, ברגע שאתה תעזוב את זה, יהיה לך המון זמן ללכת לקופת חולים, כי אתה לא עכשיו, הציבור לא צריך אותך. אבל ברגע שאתה משמש בקודש, אתה זה, אם תהיה חולה, מה יהיה? יחכו לך, אין מי שיסדר, אין מי שזה. אני מעדיף, אני אומר לך, כעתתי, תמשיך. למה? ברגע שאדם ממשיך את העניין הזה, אז הקדוש ברוך הוא צריכים. ברגע שציבור צריכים לאדם, האדם הוא כולו, כמו שאומרים, יש לו ביטחון להמשיך. אתם יודעים את הזוהר, הזוהר פרשת בלק, מביא ערבי יוסי, שמה שבכה על הגופה של אביו ואמר הקדוש ברוך הוא, הוא אינוקה, שם מביא בעריכות, שם כמה דפים, הזוהר מספר, ונכנסו החכמים, ראו ילד שצועק, צועק, כתבת בתורה, לא תיקח הם על הבנים, והוא אומר על עצמו, אין לנו אבא, אין לנו אמא, גם האבא שהיה האחרון, גם הוא זה. רבי אבא ושם ועוד חכם אחד רואים, אומרים, הצעקה של התינוק הזה היא תעשה רושם בשמיים. נחכה קצת, והנה פתאום הם רואים, מחכים, מחכים. אבא קם. האבא מתחיל קצת להזיע וקצת להביא לו, הביאו לו קצת טיפות מים והתחיל לקום. שאלו אותו, מה קרה לך שקמת? בזכות מה? אמר להם, תדעו לכם, הבכי של התינוק הזה קרע את לב השמיים, עשה רושם גדול בשמיים, שהתחשבו בזה. והדואר ממשיך ואומר שאבא המשיך עוד 22 שנה לחיות. למה? בגלל הדבר הזה. רואים מכאן, רבותיי, כמה העניין הזה של אדם שצריכים אותו, שלא יקוץ בדבר, אלא ימשיך. נסיים, רבותיי. הרב גדעון אמר עד אחת, אחר כך פתח אליהו.
רבותיי, אחד מהמצוות העיקריות זה השמחה. כל התורה פה מביאה בפרשה שלנו בכמה מקומות, ושמחת לפני השם לוקחה, ושמחת. כתוב שהארי כל מה שהגיע זה בזכות השמחה. אורחות צדיקים, כותב, מי שעושה מצווה בשמחה למה הוא זוכה? בכל העושה מצווה בשמחה יש לו שכר 1,000 ידות יותר ממי שהמצוות עליו למסעה. אדם שהולך ועושה מצווה, בא, מנחה, מתפלל, נותן לולב, תפילין, לא עושה בעצלות. יש בן אדם שעושה את המצווה בעצלות, אז מורגש שהוא הולך לאט לאט. אבל הוא אומר, מי שעושה את המצווה בשמחה, פי 1,000 מהשם. אז מי האדם שידע את הדבר הזה ולא זה? הרי כתוב על האריזה שכל מה שהוא היה עושה, כל מה שהוא זכה, אומר מרחו, כל מה שזכה מורי ורבי האריזה, זה בזכות השמחה. כל מה שהוא אפילו לרוח הקודש, אין. תדעו לכם, אפילו אדם חולה, אם הוא שמח, זה מעביר ממנו את החולי. השמחה היא מעבירה את האדם. אדם, שואלים אותו, מה שלומך? אומר, ברוך השם. אפילו אם הוא חולה זה עובר. אבל אדם שקצת לא טוב לא אומר, על הפנים, אז זה המחשבה שלו שהוא אומר דבר כזה, זה עושה אותו חולה. לכן האדם, בעזרת השם, נקיים בשמחה, אנחנו נמצאים לפני יום הדין, צריכים, הקדוש ברוך הוא נתן לנו חודש של שמחה קרוב אלינו. האדם אפילו שנחשב בכמה כל העבירות שבעולם, האדם יכול לחזור, הקדוש ברוך הוא נמצא בשדה, יכול לחזור. ובזכות זה, בעזרת השם, נכתב ונחתם לחיים טובים, אתם ובני ביתנו וכל הקהילה הקדושה הזאת, אמן, כן יהי רצון. רבי חנניה בן עקשיא אומר, אתה גדול כל זכות ישראל, פי כאן יכולה לקרוא לבחות, הנה מה לעזור נחבץ, למען לא יגדיל תורה וידיר. אמן. אמן, שמר הבא, אמן, שמר הבא, אמן, קדושה ברכו. אמן. Thank you.